היום נדבר בסייעתא דשמיא על נושא מרכזי שהוא תשתית בסיסית לכל אדם, בכל עת ובכל מצב. במטבע שטבעו חכמים בסגנון הברכות כולם, הפתיחה היא ברוך אתה ה' אלוקינו מלך העולם אשר קידישנו במצוותיו וציוונו. קודם כל רואים את הקשר הוואי כבן לאבא, אבא לבן, ברוך אתה. הרי דרכו של עולם, כמה שאדם מעמדו יותר יוקרתי ורם, מדברים אליו בלשון של כבוד, כבודו, מעלתו, אדוני. ואנחנו כאן אומרים לאבינו שבשמיים, מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. ברוך אתה. זה מכאן לחוש את האהבה והחיבה שאבא רוחש לנו, ורק רוצה שנבוא בכל עת ובכל שעה, בכל מצב, גם כששמש ההצלחה זורחת, וגם כאשר וחלילה אדם נמצא בסבר בעיות ובעלתה קודרת. ברוך אתה השם, השם זה מידת החסד ואלוקים זה מידת הדין. אז פונים לקדוש ברוך הוא הכל יכול, היה הווה ויהיה, שהוא מלך העולם, מלך כל העולמות התמירים והנעלמים והגלויים כאחד. אבל מה שברצוני להעיר אשר קידישנו במצוותיו וציוונו, כל יהודי ויהודייה, מושבעים ומצווים מהר סיני, נשבעתי וקיימה לשמור משפטי צדקך. לא רק דור דעה יוצאי מצרים, לפני שלושת אלפים שלוש מאות עשרים ושמונה שנה, אלא בכל עת ובכל שעה, ברגע זה, שאני יושב כאן באולפן ההידברות ומשוחח איתכם, אז התינוקים, התינוקות, שנולדים בעולמו של השם בכל העולם כולו, היהודים כמובן, מושבעים ומותרים ומוזרים, כי אז כן אתה, כי התורה היא נצחית, ואבינו מלכנו הוא מלך כל חי וקיים לעד ולולמי עולמים. ממילא, אשר קידישנו במצוותיו, אדם מוזר ומותרה, שהמצוות שיקיים אותם, מעלות אותו, מרוממות אותו, ורוממתנו מקולם ולשון. זה המטבע שטבעו חכמים בסגנון הקידוש. קידוש הוא על היין, אבל יין לא רק בשעת שמחה, כשמיעזור ברית, פדיון, נשואין. אל יין זה מסמל שמחה של תורה ומתקרב עידן זמן שמחתנו זמן חג הסוכות אז יש בחג הסוכות לימדתי אתמול בחולון במסכת תענית דף ב עמוד ב ודף ג עמוד א אין ניסוך יין ואין ניסוך מים מים זה מסמל תורה ויין מסמל כי טובים דודיך מיין אומרים חז"ל בעבודה זרה דף למתי הריבים עליי דברי סופרים רבנן חכמינו יותר מיינה של תורה כי החכמים הם נתנו והעניקו את הצביון את המהות לתורה שבעל פה בהתבססותם על תורה שבכתב לכן זה היסוד כי במצוותיו. בתורה כתוב לדוגמה תפילין, אבל איך, איפה כתוב בתורה מבנה התפילין, מראה התפילין, מנה דוגמה מוחשית, רצון וכל בנייך ונכדינו כולם בנים ובנות ישמרו מגיל 13 ויום להתעטר בפאר המצוות, פארך חבוש עליך אילו התפילין. אז מאיפה יודעים את המצווה וקשרתם לאות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך? זה כתוב בתורה, בקריאת שמע, אבל באו רבותינו בש"ס, בפוסקים, והם קבעו מה הכוונה של רצונו יתברך. לכן אשר קידישנו במצוותיו וציוונו שכל יהודי מצווה על מנת לשמור ולעשות ולקיים וכך זה גם על מצוות המזוזה מי קבע את תוכנה מי קבע את מיקומה זה הרבותינו לכן גם מצוות דה לדוגמה ונזכה ונחיה לנר חנוכה, איפה ציוונו להדליק נר חנוכה, או יש גרסה להדליק נר של חנוכה, אלא חז"ל חושפים את הפסוק שאדם צריך להיות מוזר, שלא יסור מן הדרך, מושבע ועומד מהר סיני, ככל אשר יורוך, מה שמורים רבותינו זה נקרא וציוונו. אומרת, שחז"ל העניקו את הגושפנקה הפנימית והחיצונית כאחד, איך צריכה להיראות כל מצווה ‫ומתי זמנה ומועדה. על ממילא מזינים וצופים יקרים, גם בכל ניחר וצהות שלי כעת, לא נמנעתי אלא באתי בנפש חפיצה, כן, שעה של... היא יותר מאשר זיכוי הרבים וזה המצווה שבתורה הוכח תוכיח את עמיתך ולא תישא על אף חטא גם זו מצווה וזו המצווה בתורה להקל על האדם ומה להקל על בעל חי ישנם ציוויים עזוב תעזוב עמו וכל המערכת של צער בעלי חיים שחז"ל מבארים במסכת בבא מציע דף ל"ב, לב, אז אם יש לב רחמן להקל על בלחי, הלב של האדם צריך להיות פועם להקל על סביבתו ועל זולתו, וגם כשאם בלחי יורד, היום הם בעלי חיים ברחובות כחמור וחמל וכשור, אז יש עניין ואהבת לרעך כמוך, טוב לגבר כי עול בנעוריו גם עם חבריו, ומתדלק את המכונית. אני פעם זכיתי בחולון לתדלק יהודי רוחנית על ידי שהוא עזר למכונית שאני נסעתי. אז כך יהודים יקרים, איש את רעהו יעזור ולאחיו יאמר חזק, וכל משפט נאהו מקרב. זה נקרא שקידישנו במצוותיו, המצווה שיהודי פותח את היומית שלו, זה על פי הארי הקדוש, שהם עלו במנחם אב 438 שנה לפטירתו, לארי הקדוש, זה לקיים מצוות עשה ואבת לרעך כמוך. אז מה פירוש כמוך? בא הלל הזקן בשבת דף למטא עמוד א ואומר שזה תמצית תורה מאן דלך שנא לחברך לא תעוול ממה שאתה סולד ודוחה אל תעשה את זה לחברך ואהבת לרעך כמוך לכן גם באבות מסכת אבות סימן לבנים יממון חברך חביב עליך כשלך, כפי שאתה מחפץ שלא יגמלו רק חסדים טובים בגוף, בנפש ובממון, כך אדם צריך לדעת זה דו סיטרי, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, ובכל נפשך ובכל מאודיך, כפי שחז"ל דורשים בברכות דף נ"ד עמוד א', כך רצונו יתברך ואהבת לרעך כמוך. מה שאתה יכול לעזור, זה אתה מצווה ומוזר מהר סיני, להמחיש ולהוכיח אשר קידישנו במצוותיו, מצוות שבין אדם לחברו הן יותר רבות ומסועפות ומגוונות מאשר בין אדם למקום. ברוך הוא. וגם היום שאין לנו בית המקדש, שמפני עוונותינו חרב, ובמקום תאושנה, תל תלפיות אושנה, עדיין אלף תשע מאות ארבעים ושתיים שנה של תל חורבות, אבל יש דברים שבית המקדש נבנה רוחנית, בית כנסת, בית פרטי, ששם תורה, מצוות ומעשים טובים. משולבים ומלוכדים ומגובשים זה בזה, אומרים חז"ל במגילה דף כ"ט עמוד א', זה מעין בית המקדש, מעין, בבואה. אז מה אנו רואים מפה? שקדושת הנצח שמקדש עמו ישראל לא פגה. ודאי בית מקדש, ואני מדבר אליכם בשילי חודש מנחם אב. קדושת בית המקדש כשיהיה וערינו בבניינו וסמכינו בתיקונו. אבל גם בעידן זה, בסך הפרחים, מי שברוך השם, רוח השם, עופפת אותו. וגם כאשר נכנסתי לאולפן, היה יהודי צעיר מיד מרדכי. מיד מהקיבוץ יד מרדכי שבדרום והנה רוח טהרה ורוח תשובה אופפת אותו ואיך חזותו מוכיחה על פנימיותו שערי תשובה לא ננעלו כל יהודי יכול גם יכול תמיד לפנות אל השם ולהתקדש אמנם יש תואר, ש... יש תואר שנקרא אדם קדוש אבל כל אדם יכול להתקדש אל השם לא כשהוא פרוש ולא כשהוא מסתגף אלא רצונו יתברך וחי בהם שהמצוות נועדו לחיות את האדם לקדש את האדם עד כדי כך צופים יקרים שהגמרא הקדושה אומרת במסכת יומה דף ל"ט עמוד א' אדם מקדש עצמו מעט מקדשים אותו הרבה. אדם מקדש עצמו מלמטה, מקדשים אותו מלמעלה. אדם מקדש עצמו בעולם הזה, מקדשים אותו לחיי העולם הבא נחשפים. לנו רואים מפה שאדם מרוב שגרה הוא לא נפעם ולא נרגש שהוא מדבר ברוך אתה עם מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. לכן אם נתבקשתי לדבר על מצוות אז ככה אני נוהג כשאני נכנס לאולפן אני שואל את ידידי המפיק והראש הביצוע הטכני במה לדבר בבקשה שכל יהודי צריך להשתדל שיהיו עיניך רואות ואוזניך שומעות מהם תפקידם וגוף האדם נועד שיתרגש ויתקדש ויתקרב אל השם. באתי אליכם מחולון משיעור שבועי, מי שיכול מחולון כל יום חמישי בין עשר לאחד עשרה בבית כנסת שחל בחוב חומה ומגדל, מצווה גוררת מצווה, שכתוב שם במסכת ברכות בדף ל"א, עמוד א' עמוד ב', תפילתה של חנה. שהיא דיברה והתחננה עד שהיא זכתה לבן בדמות שמואל הנביא ששמואל הוא באותו רב סטטוס כמשה ואהרום בכוהניו, כך שמואל בקוראי שמו. ולכן כתוב שם שהיא ביקשה ריבונו של עולם, היא מפרטת שם כל האיברים שבגוף האדם אז היא מבקשת שגם היא, כאישה, היא תזכה להעניק את בנה. אל הנער הזה התפללתי בשם שמע ועסקית לקולה. ושמואל הנביא, ביתו שם ארמתה. מה רואים מפה? שכל עבר ועבר יש לו שליחות ותפקיד. וכל רמח האיברים ושסה הגידים הפיזיים שבאדם הם ביחד שש מאות ושלוש עשרה. וכך הקדוש ברוך הוא כיוון בעולמו בבריאת האדם לפני חמשת אלפים שבע מאות ושבעים שנה ועוד מרעת אחד עשר חודשים. שכך גוף האדם יהיה חופף ותואם ועולם לתרי"ג המצוות, 613, לא פחות ולא יותר. לכן, מאזיני, כשיהודי ניגש ושותה כוס מים לצומעו, מה הוא מברך? שהכל נהיה בדברו, אבל מה קידומת? להגיד תודה להשם. יש כאלה שגם ללגום כוס מים אינם יכולים ומנויים. וגם אינם יכולים בפיהם, אלא ולו בקשית זהירה שאיזו אחות תומכת מחזיקה להם. השם יצילנו, אל תשליכנו לעת זקנה, ככלות כוחנו, אל תעזבנו. אז כשאדם בריא, אוכל ושותה, למה אתה לא יודע להודות לא להשם? ולהתקדש. לכן, כיוון שהיום זה יום חמישי, כתוב בפוסקים, כשקונים מצרכים לרוות שבת, אז זה לא ארוחה רגילה, או ארוחה משפחתית, או מפגש משפחתי. שבת זה מעין עולם הבא. אז כשקונים משהו, צריכים להגיד לרוות שבת קודש. תואמים ‫תואמי החיים זכו, ‫וגם אוהבים דברי הגדולה בחרו. ‫אוכלים ואומרים, שבט אחים ואחיות גם יחד סביב שולחן שבת, ‫זמירות היו לי חוקיך, ‫מקדשים את השבת בשירות ותשבחות ובדברי תורה, ‫שאבא ואימא וצאצאיהם בניך שטילי זיתים סביב לשולחניך. ‫כלומר, צופים יקרים ונרבדים, קדושת החיים זה לא כפי שנאמר לקדושים אשר בארץ אימה ואדירי כל חפצי בם, זה הפסוק בתהילים ט"ז, זה נאמר עם סתימת הגולל עד שנזכה לתחיית המתים, אמן. אלא כשאדם חי, ואולי זה ההסבר ביומה דף פ"ה וחי בהם וחז"ל דורשים ולא שימות בהם. התורה היא תורת חיים, ולכן ישנה הלכה אשר ישמור את כל כוחות הביטחון הגלויים והחשאיים. ואם קרה, טיל, סקד, הביא לקריסת בית. אז אם אנשי פיקוד העורף, שפעם קראו להם אגה, אומרים שתחת הריסות הבניין יש אדם חי נושם עדיין ואם נפקח את גל האבנים וגל ההריסות יחיה כמה שניות כתוב בפוסקים שצריכים להביא את מיטב הציוד ויהודים יפקחו את הגל וקדושת שבת צופים יקרים חמורה לאין ארוך מקדושת יום כיפור, כי קדושת שבת היא מקודשת ישירות מהקדוש ברוך הוא. ברוך אתה השם, השם מקדש את השבת, אבל קדושת המועדים והזמנים ושלושת הרגלים, ראש השנה יום כיפור חגים שבאים לקראתנו לטובה ולברכה, אמן, זה מקודש על ידי בית דין דלמטה. היום יש לוח שיודעים מה יהיה עוד אפילו מאה שנה, אבל פעם זה היה מקודש מבית דין. אז לכן קדושת שבת מקודשת יותר מיום כיפור. ואם הם יגידו, המומחים, אם נפקח את ההריסות, יחיה פה אדם ולו שנייה ואז הוא יערער בתשובה ויתקדש של השם, אז מותר לבצע את זאת בעיצומו של יום שבת קודש. שוב, וחי בהם ולא שימות בהם. רואים אנו מפה כמה ערך החיים הוא גדול, שגם אם מביאים את האדם לקדושת הזמן והמקום, זה רצונו יתברך. ממילא אני חושב שבעזרת השם אני מבקש ומתחנן שאני נכנס להקלטה ולצילום שדבריי יישאו פרי הם פירות האדם מעשיו הטובים הם פירות האדם ילדיו ונכדיו שלא יראו בשדות זרים אז זוהי המצווה ושמחת בחגיך ימים של שמחה. וקראת לשבת עונג, ימי שבתות. אז איך מתקדשים? אז אדם במבט שטחי יראה האימא, הסבתא, עובדת, שעות נוספות במטבח, סביב מה? להכין מאכלים. אז אדם שאיננו מודע, מה זה קדושת הימים הטובים, אם זה שבת, אם זה רגלים, לששון ולשמחה? לא, גם כשאדם חי חיי גוף הוא מקודש לשם יתברך. ולכן כיוון שזה כמה ימים אחר ט"ו באב, ובט"ו באב מאזינים, צופים יקרים, לימדנו בחולון מה היה ימים טובים לישראל כחמישה עשרה באב וכיום הכיפורים. שואלת הגמרא במסכת תעניד דף ל עמוד ב יום כיפור זה יום שמחה ויום טוב כי אדם נכנס מזוהם ומסואב ואחרי עשרים וחמש שעות בעשירי לחודש תשרי יוצא נקי ומזוקק כבריאה חדשה כעולל וכיונק ללא חטאים ופגמים אבל מה זה יום טוב של טו באב? שם שישה נימוקים, אבל מהו הנימוק שנראה שיצאו לכרמים ושכל אחד ימצא את זיווגו? אז אני מברך את הרווקים והרווקות שמקשיבים לי כעת, שימצאו את עולמם וימצאו כל אחד בן חיל ואשת חיל, יהי רצון. אבל מה הברכה? שאתמול קידשתי זוג, אשר קידישנו במצוותיו וציוונו על העריות, והסיומת של אותה ברכה שידועה לכל מי שבא לחופה ומקשיב לה, ברוך אתה השם מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין. רואים שלכאורה זה האינסטינקט הטבעי לקיום המין האנושי. אבל שמתבוננים, רואים כמו אשר קידישנו במצוותיו וציוונו להניח טבילין וציוונו לקבוע מזוזה כפי שפתחתי אז גם אותה מטבע תוו חכמים לקדושת חיי הגוף זה ההבדל התהומי והמהותי, המהותי והתהומי בין ישראל לעמים האינסטינקט הטבעי הזה יש גם בבעלי חיים, אז מה מותר האדם מן הבהימה? מה כחוק מזרח ומערב, שקודם כל האיש מקדש, למה לא אומרים ביטוי אחר של הוויה משפטית? למה רק כי חופה וקידושין, כי יום חופתו זה מתן תורה? כשאדם מתקדש אז השם ברא את גוף האיש והאישה שכך יהיה המשכיות לא תוהו בראה אלא רצונו לשבת יצרה. אבל השם קודם נותן מפתח לבית היהודי וזה המטבע שפתחתי אשר קידישנו במצוותיו וציוונו על העריות ואסר לנו את הארוסות. יהודי, לכל דבר יש קודם קוד. כשיהודי הולך ושותה, שהכל נהיה בדברו, הולך ואוכל על בורא מיני מזונות, או אם נוטל ידיים לסעודה, המוציא לחם מן הארץ. ולמה קבעו חכמים לשון הווה, המוציא בזה הרגע לחם מן הארץ. בורא בהווה, בורא פרי העץ, בורא פרי האדמה, כי אז כן אתה, כמו האדם הראשון, וידע שהכל ממנו יתברך, אזכר גם כן שלא תתערב דעתו של האדם שיחשוב על כל מתנהל על פי חוקי טבע. מאחורי חוקי הטבע עומד אבינו שבשמיים, אלוקים, עם ה', זאתו מספר 86 כמו הטבע. יש חוקים בבריאה, אבל על ידי שאדם אוכל ושותה, אבל הוא משריש ומשרש, משרש ממנו דעה נפסדת ששוחקת את זיו האיכונין, אני ואפסי עוד. לא, אנחנו משרישים אמונת אומן. ברוך אתה השם, שאתה מלך העולם מאז בריאתו עד לשנייה שהפרי או המאכל בא לידי ואני מנוע מלאכול פירות למשל עד שיהיה הפרשת תרומות ומעשרות ולאחר שלוש שנות עורלה וגם שהיה לפני שלוש שנים שנת השמיטה, כי יהודי חייו הפיזיים, יהודי חייו הגשמיים, הם שונים במהות מכל חיי אומות העולם, וכמובן מבעלי החיים. מספרים, מספרים, על סנגור ישראל, ואני במפגיע מספר זאת, אם כרגע השם נתן את זה במחשבתי, מהאוהב ישראל הגדול, רבי לי, רבינו לוי יצחק, מברדיצ'ב, זכותו תגן עלינו, שחיבר בין היתר את הספר המפורסם, קדושת לוי. קראו לו הברדיצ'בר. אפשר להשתטח על הציון שלו בברדיצ'ב. אז מספרים שפעם אחת וראה גוי שותה מים מאותו דלי שהשקע לפני כן את הסוס וכשנכנס לבית המדרש היה לו הערה עם א', הערה מיוחדת שבירך את ברכות השחר כשאמר ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם שלא עשני גוי אז הסביבה שהקיפה אותו, תלמידיו, חסידיו, התפלאו מדוע בברכה הזו, מה יום-יומיים, יומי, אז הוא חש בקר והסביר, אני ראיתי ארגוי שותה מאותו דלי, אין הבדל בינו לבין עשו שלו, אז אני קפצתי כדרכו בקודש, היה בשיא ההתלהבות, ושלא עשני גוי ושלא עשני עבד. יהודי גם הוא אוכל ושותה, כפי שציינתי מקודם, אבל חייו מונחים ומודרכים. שיוויתי השם לנגדי תמיד. אז, אז אדם רעב, אדם צמא, כך קבע השם חוקי טבע, אבל אני מתרסן. זה ציווי על כל יהודי אשר נברא בצלם אלוקים ובחותם של המלך. מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, צמא? אז קודם ברכה שהכל נהיה בדברו. זה מרדיר באדם שכל מה שמתרחש סביבו הכל נהיה בדברו. שהולכים להקים בית אומרים, אשר יצר את האדם בצלמו, בצלם דמות תבניתו. יש מסגרות לחיים. כשהכותרת העופפת היא אל תשכחו צופים יקרים שקידישנו במצוותיו. המצוות הן לא רק בין אדם למקום שאדם בא בבית השם בבית כנסת לשעה קלה, אלא שעה קלה שאדם בבית השם משכימים ומרהיבים בבתי כנסיות ובתי מדרשות כתוב הלאה מייחדים שמך בכל יום תמיד ואומרים פעמיים באהבה שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. אדם צריך לדעת להבדיל את הבטריות הוא מחליף את המצברים הוא ממלא למה? למעשה עץ ואבן או היום למעשה מתכת איך אדם לא דואג שיהיה תמיד תדלוק? השבוע נסעתי, אז כל הנהג אמר לי קודם, מילאתי, הטנק שלי מלא, באמצע הדרום, איפה יש תחנה שלא נעצר בדרך? אולי זו דוגמה אישית שהשם סיבב לי שאני אומר לכם, אז את המכונית, אם אין לה את התגלות ואת השמן, מבינים לבד שאי אפשר להמשיך. ואתה בברית קלה תקוע, כך אם אין אדם תדלוק רוחני, כפי שהסברתי מקודם, וחי בהם חיים של תורה, חיים שיש בהם חפץ. וכיוון שהשבת זה שבת כבר מברכים, חודש אלול, חודש התשובה, אז יש תפילתו של רב, רב ענק שמופיע אלפי פעמים בש"ס הבבלי והירושלמי. שהוא מבקש במסכת ברכות דף ט"ז עמוד ב' חיים שהם בהם בושה וכלימה. למה שם רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל? הגמרא במסכת מכות דף כ"ג עמוד ב' לפיכך הרבה להם תורה ומצוות. אז אדם צריך להיות מאושר שגם כשאין בית מקדש אבל לומדים את המצוות, זה כמו שיש, אז יש לכל אחד תרי"ג מצוות. אז המצוות נועדו לקדם אותו, לייעל אותו, כמו שאומרים היום, לשדרג אותו. ילכו מחיל אל חיל, ייראה לאלוקים מציון. אם אדם לא מתקדם, הוא הולך אחורנית וכדורנית. לכן זה הסוד והיסוד שחז"ל מצאו לנכון שבכל עת ובכל שעה יהודי נג... קם בבוקר מיד הוא מודה אשר קידישנו במצוותיו וציוונו על נטילת ידיים שיהיה לו גוף נקי שיוכל להגות במרי שפר ואחרי מספר דקות אם אומר את זה בכוונה ולא בהבלעה ולא במרוצה ברוך אתה השם המחזיר נשמות לבגרים מתים, ואחרי זה הוא מודה להשם, ונהיה אנחנו וצאצאינו וצאצאי צאצאינו, כולנו יודי שמך, אשר קידישנו במצוותיו, שוב פעם, מה הוא הציוונו? לעסוק בדברי תורה, אשר בחרבנו מכל העמים, ברוך אתה השם נותן התורה. אבל כולכם יודעים שיש שם עוד פסקה, חיי עולם נטע בתוכנו. מה פירוש חיי עולם? כמה שנות האדם עלי חלד, אם בגבורות? כמה יהודים הלכו מהעולם בטרם זמנם? החי ייתן אל ליבו. אז לכן מבקשים שיהודי מקיים מצווה. ומדבר ישירות למלך מלכי המלכים, זה הפירוש. בחר בנו מכל העמים, זה עליונותנו, וזה זכותנו שאנחנו קרובים למלך מלכי המלכים. והקדוש ברוך הוא נתן לנו תורת אמת, וחיים על פי תורת אמת, זה מעניק לאדם חיי עולם וחיי נצח. העולם הזה קצר, פרוזדור. אבל יש עולם שכולו טוב, עולם שכולו ארוך, זהו הטרקלין. על כן, צופים יקרים, גם בשבת כתוב רע אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. הברכה אשר תשמעו, מעיד ארגיס הקללה אשר לא תשמעו. הכל זה בהווה, תספרו כמה פעמים מופיע שם <anchored> בהתחלת פרק הראשון של פרשת ראה, אשר אני נותן לפניכם את התורה ואת הארץ כאחד. מה זה בא לומר? מה שהשם זיכני לומר בפתחם ברגעים הקדושים הללו, אשר קידישנו במצוותיו וציוונו על כל מעשה ומעשה. ולכן, זהו בדברים שם ברצוני. לבוא ולסיים ולתמצת את דבריי כדרכי בקודש שכל יהודי באשר הוא עכשיו שמתקרב חודש אלול אחרית השנה זכינו לאחד עשר ירחים עכשיו בחודש השנים עשר חודש אלול צילות הכנה לחודש תשרי תשרי זינות אישרת תשרי אישרת דרך אלוקים עשה את האדם ישר, אבל המה ביקשו חשבונות רבים. אז מה חשוב, מה אני אוכל, מה אני שותה, כשר למהדרין, לא כשר, והיום שתופס חלחלה ורעדה, הרי מיליוני יהודים מסתובבים בעולמו של השם. איפה נמצאים? לשם הארץ ומלואה תבל ויושבייבה. אז איפה נמצאים? איפה מתדלקים את גופם? הרי הגוף הוא של הקדוש ברוך הוא, ולכן מבקשים בימי הסליחות, הנשמה לך והגוף שלך. אז איך אדם מזין את הגוף של הקדוש ברוך הוא במחלות ובמשקאות ובחיי אישות? אשר אינם עולים בקנה אחד, אשר קידישנו במצוותיו וציוונו. הרי כול עם ישראל יהודי מאמינים, אלא במרוצת הזמן הצטבר אבק דרכים, הצטברו אבק של כל מיני חיי שגרה. לכן אני קורא לכם קריאה של חיבה, קריאה של כבוד. אורו! כמו שהרמב״ם הקדוש אומר בפרק שלישי מלכות תשובה, אף על פי שתקיעת שופר גזירת הכתוב, רמז יש בו, ובעזרת השם ביום רביעי כבר מתחילים לתקוע בשופר. עורו ישנים דימתכם, והקיצו משנתכם, ואורו התנערי מעפר, תתעוררו מאבלי הזמן. ‫לכן מאזיניי וצופיי הנרבדים, ‫על אף צרידותי, ‫אולי גם קצת מחושי העיניים, ‫לא ויתרתי. ‫כי כל השם הוא בכוח, כל הלב, ‫כל עצמותי תאמרנה, ‫השם מחמוך. שכל יהודי, יהי רצון שאזכה, ‫שהוא מתקרב אל השם, והוא ממחיש שהקדושה נועדה... כפי שאמרתי, לא שיהיה נזיר ופרוש. כשנקרא נזיר ופרוש, כתוב בתענית דף י"א, נקרא חוטא. הקדוש ברוך הוא רוצה, נתתי לך גוף, תתמודד. זה האתגר, לרומם, לקדש את חיי הגוף. לכן על כל צד ושל אומרים, קידישנו במצוותיו וציוונו. אם זה ברוחניות וגם בחיי הגוף והחומר, אוכלים ושותים, אז בכך תחנכו ילדים, חנוך לנער על פי דרכו, כל דבר שבאים עכשיו לנופש, לסבא, לסבתא, לברך שהכל נהיה בדברו וכל הברכות שכולכם יודעים. הערתי אתמול כשדיברתי בתל אביב למה באזכרות, אז כולם יושבים, כולם מתחילים וכולם מברכים בקול? שזוכים לשוב הביתה לאחר יום עמל מפרך, למה לא תגיד ברכות גם בקרב ביתך? ורעייתך וילדיך, הילדים אשר חנן אלוקים את עבדיך, לא יגידו אמן? כי כל העונה אמן יש מי רבה בכל כוחו, אשר קידישנו במצוותיו, אז אומרים חז"ל בשבת קי"ט עמוד ב', קוראים לו גזר דינו. אז אתה מוכן להמשיך חיי שגרה וניוון על אף כל בעיותיך ויסוריך ותלאותיך? הנה חז"ל נותנים לכל אדם פתרון באשר הוא. תחיה חיי גוף, אבל שהגוף לא ייגוף את חיי הנשמה. ואם הובנתי אל נכון, מה היה זה זכרי לנצח? תהיו כולכם ברוכים, ויהיה שבת שלום לכולם, ויהיה חודש אלול טוב לכולם, ויחדשיהו הקדוש ברוך הוא עלינו. עלינו ועל כל עמו ישראל, בכל מקום שהם ובכל אתר ואתר, לטובה ולברכה, לגאולה וישועה, לרפואה שלימה ולתשובה גמורה, ונאמר אמן. היו ברוכים.